אז אמא שלי היא פרסייה, והיא מבשלת הכל, מבשלת גונדי, ובון, ואורז עם פול, וחורשת, וככה למי שמכיר, מכינה את כל המאכלים הפרסים, וגם את המאכלים הטריפולטאים של אבא שלי הייתה מכינה קוסקוס ומפרום, הכל, פשוט הכל. ואז אני זוכרת שהייתי ככה באה, וגם אני הייתי מבשלת, לה בעיקר את הראש. הייתי יושבת ומדברת איתה ומספרת לה סיפורים, מה עבר עליי כל היום, מה חוויתי, מה היה לי, איך הרגשתי. דרך אגב, בזכות זה לדעתי אני הגעתי ככה למה שאני היום. ואז מה שהיה קורה זה שהיא כל פעם הייתה אומרת לי, מיכל תקשיבי, כשאת רוצה להכין אורז, כשתגדלי קצת, צריכה להכין אחד. ובאמת זה מה שקורה היום. אני מכינה אורז, אני מבשלת אותו טוב, ואז יוצא לי אחד. ואז היינו יושבות ביחד, היינו רואות, כן, יום שישי, ב5:30, רואות ביחד סרט ערבי. היא הייתה מקריאה לי תמיד את הכתוביות, ככה שאני לא... אתם זוכרים את זה, כן? יא בבא, יא איבני, יא בבא. זוכרים? והיא מקריאה לי. עד שלמדתי לקרוא בכיתה ו'.